האם היית רוצה להתייעל ולהגדיל את פוטנציאל המחירות שלך וגם לקצר את זמן ההתקנה שלך? Handy App, אפליקציית הטלפון החכם החדשה של קבוצת ריסקו, הכוללת סט מעשי של כלי השיווק והתקנה כדי לסייע לך בעבודתך. הצג את דפי המוצר ונגן קטעי וידאו ללקוחותיך להגדלת פוטנציאל המחירות שלך. הפעל את אחריות המוצר ביום ההתקנה והערך את תקופת האחריות. קבל תשובות מיידיות לפי צרכיך ממגוון של מדריכי התקנה ושאלות נפוצות. קצר את זמני ההתקנה שלך באמצעות המחשבונים המתקדמים שלנו לצריכת כוח וגודל סוללת הגיבוי. בקשת תמיכה באופן פשוט וקל. סרוק את קוד ה-QR של המוצר ואוסף תמונות לתיאור ברור של שאלתך. בואו נתחיל. הורד את Handy App כעת מ-App Store או Google Play.